שואל, כל הפרטיזנים. תעביר לי קישור. Vamos.
Let's go!
Gaga, go! Come on, come on! Whoop, go! Here, here! Here! לך רועי, לך! יש להם קאדר, איזה קאדר גדול?
עכשיו קדם גדול. קדם, קדם, בלי סכנים לכם. יאללה, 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 יאללה. אשי יקר! איזה? אמר, מובי? שם את זה, שם. אין לו גזר. קדימה, קדימה. רביטו, נכון, רביטו. לא, לא נכון, רביטו, לא. לא, לא, לא. לא, לא, לא. לא, לא, לא. אוי! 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 שלוש שנים הוא רק עם הספר החמש, אני לא מבין מה... מה אתם את הפתיחה הזאת? בסדר. מה, פה הוא 78? אה? פה הוא 78? קחנו את המספר, זה המספר, זה המידה, ה-20 היה שבע, אבל זה כבר בקטות דקות. אה... רואי שאינם בא מאחורה! עוד אחר, עוד! אני לא יודע, אני לא יודע.
שאתה יודע. כל אחד שחקן, כל אחד שחקן. אורן לך בלם, אורן. אורן לך בלם. אורן, תעיף. טוב, רואי, טוב. רואי, תן לו, לך, אורן. רגעתם. רגעתם. לך אורן, לך על הבלמים, אורן על הבלמים. צמוד, צמוד אליהם, תפריע להם. על הקו, היה. עליהם, עוד, עוד, יופי, עוד. שרי חזק! חזק, שרי! אורן, לבלם. עקד! לא לך, לא לך, לא לפטר. אליה תאו ונפטר. לך, רואי, לך, לא. אליה תחזור. אליה חזק. רואי, תחזור. טוב, אורן. חגן! חמוד עובד. חגן! אח שלי, חי? חי גם טוב. שרי, כל אחד שחקן, כל אחד שחקן. לא משנה, אבל אני לא אבל... לפני זה, לא מסתובבים לבד, שתיים מסתובבים פה. Oh, wow.
טוב ילד, טוב! תביא בקגה! לך, הוא הלך! הוא הלך! לך! תן לו! רוץ! רוץ, תמי, רוץ! תביא בקגה, תביא בה! לא עובר אותך! לא עובר אותך! טוב מאוד! חברים פסק. לך, אורן, לך! לא עובר, עמוד, עמוד, עמוד! יפה, שלנו. אדום, אדום, אדום! אדום, תוציא כדור, תוציא כדור, לך! קדימה, לכו, לכו! אורן לפניו! אורן לפניו! קדם,
תראשון, תראשון. כן, תראשון. לא עובר, לא עובר, אורן. טוב, אורן. תן לו, תן לו. קח כדור, עמי! הנה על הקו, הוא על הקו לבד, סתכל! תן לו, תן לו לבד! לך, לך! אורן, לך! אורן, לך, לחבה! למה אתה נוגע? למה אתה נוגע? ניצח! לך, אורן, לך! כנס, כנס! אורן, בוא, לך, לך! פיטר חזק! חזק! אליאן דרדות! הלאה, תמיר, הלאה! הלאה, תמיר, תוציא, אורן לפניו! אורן לפניו! אורן, מהר! אין אדום תחתוב! אלי, נו! תכניס את הרגל בפנים, מלמטה! קצת שמאל! קצת שמאל! תראה את אורן, תראה את אורן! ברחוק! אורן, בוא נפנה! אורן, תנועה, אורן! הלשון! תראי את הראש! קרן! ולנו! קרש! הראשון! לא עובר! בואו, בואו נכנס!